ארנב אוכל. גזר. מה? גם עכבר אוכל. גזר צהובה. מה? דבורה שותה. צוף. ומה? הקוף. צוף. לא. בננה. ומה דוב אוכל? דבש. נכון. ומה? צב אוכל. חסה. ומה? כלב אוכל עצב. ומה זחל? למה? אבל תני לתותי לגלות. מה? מה דג אוכל? מה דג אוכל? טוב. אתה? פצפוצים. לא, סלט, כן? לא נשמה, זה לא סלט, זה תערובת. תערובת? זו תערובת מיוחדת. ומה? הוא אוכל לחם. מי זה הוא? מה נחליאל עושה? אוכל לחם. ומה? היא אוכלת הציפור. תולה. נכון, תולעת. תולעים. ומה הפרה? אוכלת? עשבים. נכון, עשבים. מה תוכי אוכל? קרינים. ומה? ג'ירף אוכלת? עלה. נכון. מה? תרנגולת אוכלת? גרגיר. ומה הסדרי אוכל? אגוזים. ומה? חתול. תגידו לי ביי ביי. חלב. ומה?